עכשיו אפילו גם הממתקים נותנים לילדים, זה עשוי מחזיר, גומי. ומה זה עשוי הגומי? ראית את זה? אני ראיתי את ה... הראו לי סרטון, איך עושים את זה. חזירונים קטנים נכנסים למפעל, להקות, נכנסים בפנים. בפנים, תוכנים אותם ישר, בלי לשעות. חוסכים. תוכנים אותם עם השערות, עם הציפורניים, עם הזבל שיש להם ברגליים, הכל יחד, ונהיה עיסה שככה, ג'ל, נהיה ג'ל אחד גדול. שם בקומה שנייה יש כל מיני מיכלים עם צבעים, מיכל צבע ירוק, מיכל צבע צהוב, מיכל צבע ורוד, מיכל צבע אדום, מיכל בורדו, מיכל חום, מיכל צבע של ביידן, מיכל צבע של טראמפ, מיכל של אובמה, וכן על זה הדרך, שם הצילם. ואחרי זה הכל ככה, יש שם עוד, עולה לעוד קומה, למעלה יש תבניות, תבניות, כמו שעשו פה קיוסק, להבדיל. יש שם תבניות עם צורות צורות. מה אתה רוצה? צורות של נחשים, יש שם תבניות, שורה אחת זה תבניות של דגים, שורה אחת של דובים, דובונים כאלה, שורה אחת של בובות, שורה אחת של צורת מוח, צורת אהבל, וכן זה הדרך, ויוצקים לתוך זה, ואז יש צבעים, צבעים. ואחרי זה, נכנס התנור, מתייבש, מוצאים אותו, ממתקים ישר לבית האריזה. האריזה לקומה, לקומת הגג. משם, מגיע לחנויות, אנשים מתנפלים עליהם, איזה צבעים יפים, וואו, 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 וואו. זהו, אז זה המצב.